כל הזמן חושב עליה, כל הזמן חושב עליה ויודע שמה שקורה בינינו כמו נובע מהאדמה. כל הזמן חושב עליה, כל הזמן חושב עליה ויודע שמה שקורה בינינו כמו נובע מעצמו לבד. אם אני עכשיו שמח זה מפני שהיא קיימת לי לנצח, לא צריך יותר מזה, אני פורח וזה בגללה. ועכשיו כותב לי מנגינה, מנגינה קטנה, ואותה המנגינה הזאת תתנגן עוד. מסתכל על זוג עיניה, מסתכל על זוג עיניה ויודע שמה שקורה בינינו כמו נובע מהאדמה. אם אני עכשיו שמח זה מפני שהיא קיימת לי לנצח, לא צריך יותר מזה, אני פורח וזה בגללה. מוטי! ועכשיו כותב לי מנגינה, אני זורקת לך מנגינה מיטוי! קטנה, ואותה המנגינה הזאת תתנגן עוד. מתנגנת לה מנגינה, מתנגנת לה, ואותה המנגינה הזאת תתנגן עוד. וזה בגללה, וזה בגללה, וזה יוסי! בגללה, האינטרנט שוב לא עובד! וזה בגללה. ועכשיו כותב לי מנגינה, מנגינה קטנה, ואותה המנגינה הזאת תתנגן עוד. מתנגנת לה מנגינה. רוצה מסטיק? קח. בוא כבר. היי לונצ'י, מה נשמע? לך מבית ספר? המורה נתנה לכם שיעורים? טוב, מתי אתה רוצה שנעשה אותם? 4 זה מצוין. מה אתה רוצה לאכול? מה יש לך? בוא, אני אכנה לך פסטה ושניצל. נגמר גורסקוג, מה אתה רוצה שנשים עכשיו? אם הוא רוצה ילדים או משהו. טוב, עכשיו הולכים לעשות שיעורים. יאללה בוא. לונצ'י, במה יש לך שיעורים היום? יום הולדת. בוא, אוקיי. זה עמוד 30, נכון? פעילות עם ההורים. הכינו מפת עלייה של המשפחה שלכם לפי ההנחיות האלה. א',
שאלו את ההורים מאילו מדינות עלו בני משפחתם לישראל וכתבו את שמות המדינות האלה. טוב, זה קשור להורים שלך, אז תשלים את זה עם אמא שלך, תחכה לה. אני חייבת לרדת למוטי רגע. מזל טוב לסבתא ליום הולדת 70. מזל טוב לסבתא ליום הולדת 70.